בבוקר סתיו צלול, כשהרפל דק ריחף מעל המים, עצרה רכבת בתחנה קטנה בדרום יפן, הרחק מהמולת טוקיו. מן הרכבת יצא גבר בחליפה כהה, שמו היה קנג'י. הוא היה אחד מאנשי העסקים המצליחים ביותר בטוקיו. הוא ניהל חברת השקעות גדולה, הופיע בכנסים, חתם על עסקאות, וחי את חייו בין פגישות. הוא סיפר לכולם שהוא לוקח הפסקה קצרה, אבל גם כאן, בתוך התיק שלו, חיכה לו מחשב נייד, 2 שיחות עבודה שכבר היו מסומנות לאותו הערב. הוא צעד לאורך הנמל הקטן, סירות הדייג התעלתלו בעדינות על המים, רשתות נתלו לייבוש, והשקט היה כמעט זר לאוזניו. על קצה המזח ישב דייג פשוט. לצידו נח ארגז עם כמה דגים כסופים, שזה עתה נמשו מהמים. הוא ישב ברוגע מוחלט, כאילו הזמן עצמו העט לידו. קנג'י נעצר מולו ושאל, סליחה, אתה כבר סיימת להיום? הדייג הרים אליו מבט רגוע וחייך חיוך קטן. כן, הוא אמר. הים היה נדיב בבוקר, תופסתי מספיק. קנג'י הביט בארגז, ואז באיש. מספיק, אבל עוד מוקדם. אתה יכול לחזור לים ולתפוס עוד. הדייג משך בכתפיו. אני יכול, אבל למה לי? השאלה הפשוטה הזאת הפתיעה את קנג'י. הוא צחק, כאילו עומד מול ילד שלא הבין משהו בסיסי. למה? כדי להרוויח יותר כמובן. אם תתפוס עוד, תמכור עוד. אם תמכור יותר במשך כמה חודשים, תוכל לקנות סירה גדולה יותר. ואם תהיה לך סירה גדולה יותר, תוכל להעסיק עוד אנשים, ואז אולי אפילו כמה סירות. אחר כך תמכור ישירות למסעדות בטוקיו, לא רק לשוק מקומי. תוכל להקים מותג, ואולי אפילו לייצא. הדייג הנהן לאט, כאילו הוא באמת מקשיב. ואז, שאל הדייג. עיניו של קנג'י נפתחו. ואז אתה תגדל. תרוויח הרבה כסף, ואולי יום אחד תוכל אפילו למכור את העסק ולמנות מנהלים במקומך. הדייג הביט במים שנצצו בשקט. ואז, שאל שוב. עכשיו קנג'י כבר חייך חיוך רחב של מי שמגיע לשורת המחץ. ואז תוכל סוף סוף להירגע, לקום מתי שאתה רוצה, לצאת קצת לים בבוקר, לחזור הביתה מוקדם, לאכול עם המשפחה, לחיות טוב. הדייג הפנה אליו את מבטו, וחייך חיוך קטן. אבל זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו, הוא אמר. הרוח חלפה ביניהם, וקנג'י נותר בלי מילים. מהבית הקטן שמאחורי הנמל, נשמע קול של ילדה צוחקת. הדייג הסתובב מעט ואמר, הבת שלי מחכה לי, אחר כך אני מכין ארוחת צהריים עם אשתי. בערב, אבא שלי יבוא. הוא כבר זקן, הוא לא יוצא הרבה מהבית, אז אני משתדל לשבת איתו כל יום. ואם יישאר לי זמן, אנגן קצת בגיטרה הישנה של סבא שלי. זה מספיק לי. קנג'י הביט בו, אבל הפעם באמת הסתכל. הידיים של האיש היו מחוספסות ממלח ומחבלים. הסוודר שלו ישן, הסירה שלו קטנה, אבל בקול שלו לא היה חוסר, רק שקט. הטלפון של קנג'י זמזם בכיסו. שם של מנהל בכיר הבהב על המסך. בלי לחשוב, הוא לחץ על כפתור ההשתקה. הדייג קם, הרים את הארגז, וקד קידה קטנה מתוך נימוס. שיהיה לך יום נעים, הוא אמר. רגע, קרא אחריו קנג'י. אף פעם לא חשבת שאולי היית יכול להיות יותר? הדייג שתק כמה שניות, ואז אמר בשקט. בטוקיו, כולם רצים כדי לא לאחר. כאן, אנחנו משתדלים לא לרוץ, כדי לא לפספס. קנג'י נשאר לבדו על המזח. מולו הסתרע ים כחול על קצה האופק. מאחוריו היו חייו, חוזים, לוחות זמנים צפופים, וההבטחה הקבועה שעוד קצת מאמץ ויהיה לו סוף סוף מנוחה. פתאום עלתה בו מחשבה לא נוחה. מה עם כל השנים האלה? הוא לא בנה דרך אל החיים שרצה, אלא רק התרחק מהם. בערב, בפעם הראשונה מזה שנים, הוא לא פתח את המחשב. הוא ישב לבדו על ספסל עץ מול הים, עם קנקן תה קטן, והביט בשמש שוקעת, מאחורי הסירות הקטנות. לפעמים, אנשים רצים שנים כדי להגיע לחיים פשוטים ושלבים, ושוכחים שאפשר להתחיל לחיות אותם כבר עכשיו. עושר אמיתי לא נמדד רק בכמה יש לך, אלא בכמה אתה מסוגל לעצור ולהרגיש שיש לך מספיק.